היה חום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון, כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, מה שהרס אותי היה הכן שהיה לך בעיניים כשפגש את מבטי. מה ששבר אותי היה החופש שקרה ממך כשאמרת לי את שמך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון, כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, לחתונה של עדי ויונתן. לפני שנתחיל, הקהל מתבקש לסבא וסבתא של יונתן, ההורים של עמית, אלישבע ויצחק מרציאנו, ואת אבא של סמדר, סבא יעקב נחומי. לצערנו, בשנה האחרונה נפרדנו בכאב גדול מסבתא של יונתן, אמא של סמדר, ציפורה נחומי, ומסבא של עדי, אבא של מיקי, אבא שלי, יוסי רוט. אנחנו בטוחים שהם איתנו הערב, שמחים ומתרגשים עם הנכדים ומזילים דמעות של התרגשות. We want to thank Jonathan's family from London that came here and respected us tonight, Victor and Hillary Batchet and Annette Ricot. טוב, אז לפני 24 שנים נולדה לי אחות קטנה. אני רק אגיד שבגדול לא הייתי מרוצה מהסידור החדש, ואפילו הצעתי להיפטר ממנה בכמה דרכים יצירתיות. אבל השנים... ערב טוב קהל נכבד, ברוכים הבאים לטקס החופה של יונתן ועדי. האמת, זה מקסים שאנחנו עומדים בראש חודש כסלו, חודש שכולו אור, כולו מוסיף אור, וזה נורא מרגש לחשוב שהשנה, בפעם הראשונה בחג החנוכה, אתם תדליקו חנוכיה בבית הפרטי שלכם, זה דבר נורא נורא מרגש. אם רוצים יותר מזה, אז נאמר, כמו שאתם יודעים, השבת הקרובה, פרשת ויצא, אז אין יותר סמלי מזה שכל אחד מכם יוצא מבית הוריו, מבית גידולו, ובעצם יוצאים לדרך חדשה ולהקים בית חדש. אז אחרי ההקדמה הנפלאה של ריקי ויואב, שמגיע להם כפיים ממש, אנחנו בשעה טובה, בהרבה הרבה התרגשות, מתחילים בטקס החופה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין,
ברוך אתה אדוני, מקדש עמו ישראל, על ידי חופה וקידושי. נכבד, אני מחזיק ביד את טבעת הנישואין. עוד כמה שניות אתן את הטבעת ליונתן, והוא יודע בדיוק מה צריך לעשות עם זה. אבל אני רוצה לומר לכם יותר מזה. לפני כמה ימים דיברתי בטלפון עם הכלה שלנו, והיא אמרה לי וגם הבטיחה לי שאתה התכוננת היטב לטקס החופה. כיוון שאני מאמין לה, אני נותן לך את טבעת הנישואין. אתה מסתכל לכלתך לתוך העיניים, ולאחר שאתה אומר את המשפט, אתה עונד את הטבעת על אצבע יד ימין. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל. רוצה להודות להורים של הכלה, בעיקר לאבא מיקי, על הטלית המקסימה, מיוחדת מאוד, שקנה לחתן, בברכת שהחיינו שמיד תברך. כולם, כל האורחים וכל החברים, נהיה שותפים יחד איתכם בהקמת משפחה חדשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! אנחנו לפני תחילת החופה ישבנו וכתבנו את שטר הכתובה. מי שמצליח להבחין או מי שיודע, זו לא כתובה רגילה סתם, זו כתובה שהכלה שלנו עיצבה אותה, הכינה אותה, הפיקה אותה, הדפיסה אותה ומה שאתם רוצים. אז כמו שאנחנו יודעים, בעצם בשטר הכתובה חתננו היקר לוקח על עצמו את האחריות וההתחייבות, בין היתר לדאוג לכלה, לכבד אותה, לקנות הבגדים ותכשיטים. יש פה רשימה נורא ארוכה, לא נקרא את כל הרשימה, נכון? רק נבקש ממך, אנא מסור את הכתובה לידי. במיוחד ברגעים שמחים ומרגשים, כמו הרגע הזה שכולנו זוכים לחגוג.
אי אפשר לשכוח את המציאות האיומה שנכפתה עלינו בשנה שעברה. כבר שנה וחודשיים שעם ישראל נמצא באחת התקופות הקשות שידע. ברגעים אלו ממש שומרים על כולנו בכל הגבולות והחזיתות אלפי חיילים וחיילות בסדיר ובמילואים. במעמד מיוחד וקדוש זה, עדי ויונתן מבקשים לשאת ברכה לשלומם של חיילי צה"ל, בביצוע משותף של יונתן, עמית ומיקי. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי בברכה ראשונה ושנייה, מכובד אח הכלה, אלעד רוט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. בברכה שלישית מכובד סב הכלה ווילי מלקינסון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. בברכה רביעית מכובד דוד אב החתן יעקב מרציאנו. גילה, הכל בסדר, גילה, הכל בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם
אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. בברכה חמישית מכובד דוד החתן ציון נחומי. סוס תעשיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה ובטוחה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. בברכה שישית מכובד דוד אב החתן אורי גמליאל. שמח רעים אהובים בשמחה יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. בברכה שביעית מכובד בן דוד אב הכלה אהרון רוט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה בינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהי נשמה בהר יהודה ובחוצות ירושלים. כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה,
כל מצלות חרטנים מחופתם, ונערים ומשקי נגנתם, ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. כיום הזה בירושלים ירבו שמחות בישראל וינוסו הנחות מישראל, ירבו בשורות טובות בישראל, ירבו ישועות בישראל, ירבו נחמות בישראל, תרבה אהבה בישראל, תרבה ברכה בישראל, תרבה גילה בישראל, תרבה תיצה בישראל, ירבה עוד בישראל, ירבה בת בישראל, ירבו זכות בישראל, ירבה חתן בישראל, ירבו ימים טובים בישראל, תרבה כלה בישראל, יצליחו חתן וכלה, ישמחו שניהם זה עם זה, ויאלצו שניהם זה עם זה, ישמח חתן וכלה וכלה ותשמח בחתן, ברוך אתה משמח חתן וכלה וכלה בחתן. לפני סיום החופה עוד רגע אנחנו נשיר ביחד את אם אשכחך ירושלים, ובסופו החתן גם ישבור את הכוס. אנחנו יודעים ומכירים שבאמת ברגעים האחרונים תחת החופה, בזמן שנשיר עוד רגע כל אחד בלב וכולנו ביחד באמת נישא תפילה מכל הלב לשובם והחזרתם של כל השבויים ושל כל החטופים, וכמובן לשלומם של כל חיילי צה"ל וכל אנשי כוחות הביטחון, שילכו לשלום ויחזרו לשלום. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני בחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי.